סרטן שלפוחית השתן הוא הרביעי בשכיחותו בקרב גברים ופוגע בעיקר באוכלוסייה מבוגרת. בחלק מהמקרים, כשהמחלה מתקדמת, הרי שמדובר במחלה אגרסיבית, המתפשטת מהר, עם אחוזי תמותה גבוהים, ולכן יש צורך לטפל בה בדרך אגרסיבית. על מאפייני המחלה, הגורמים והטיפול, בסרטון הבא. סרטן כיס שתן נקרא סרטן יתום. מדוע? מכיוון שמעטים יודעים שהוא הסרטן הרביעי בשכיחותו בגברים והשמיני בשכיחותו בנשים. הסימן הכי שכיח שסרטן כיס שתן נותן בהתייצגות שלו זה דם בשתן. אם יש לך דם בשירותים כשאתה נוטל שתן, זה דגל אדום וחייבים לרוץ לרופא המטפל ולאורולוג ולעשות מספר בדיקות. מכיוון יש כמה דברים שיכולים לגרום לדם בשתן, שחלקם לא מסוכנים כל כך, כמו סרטן כיס שתן, כגון אבן בדרכי השתן או דלקת בדרכי השתן, אבל זה מחייב בדיקה בייחוד אצל מעשנים. מדוע אצל מעשנים? מכיוון שאנחנו רואים שמעל 50% מהגברים ומעל 30% מהאנשים שאנחנו מטפלים בהם, הם או מעשנים כיום או שישנו בעבר. וזה שני רק לסרטן ריאות בשכיחות המעשנים שלו. סרטן כיס שתן מתחלק לשלוש קבוצות. אלה שבאים עם סרטן לא חודרני לשכבת השריר, שזה בערך 70% מהמטופלים שלנו, והטיפול הוא כריתה מקומית של הנגע, ואחר כך בדרך כלל דורש גם שטיפות של כיס השתן עם חומר כימותרפויטי, כגון מיטומיצין C, או עם חומר משפעל את המערכת החיסונית של הגוף שנקרא BCG. חלק מהמטופלים האלה הופכים לסרטן יותר חודרני, ואז מה שקורה שהסרטן הזה חודר לשכבת השריר. 20% מהמטופלים ישר מתייצגים עם סרטן חודרני של כיס השתן, ואז הטיפול זה כריתה רדיקלית של כיס השתן, אצל גברים כולל את ההרמונית, ואצל נשים הרבה פעמים צריך להסיר גם את הרחם ואת השחלות. אנחנו כיום, בנוסף לכריתה של כיס השתן, מנקים את כל הבלוטות האזוריות, ואחר כך עושים הטיית שתן. בחלק מהמרכזים בארץ עושים את הניתוח הזה בשיטה הרובוטית, והיתרון של השיטה הרובוטית שהחולים האלה מחלימים הרבה יותר מהר אחרי הניתוח, נזקקים הרבה פחות לתוצרי דם. אולם תוצאות אונקולוגיות טובות מאוד אפשר להשיג גם בניתוח פתוח. צריך לזכור שני דברים עיקריים לגבי המחלה הזאת. אחד, זה שדם בשתן זה סימן רע וצריך מיד לגשת לאורולוג להיבדק. ודבר נוסף, זה שאם יש בסביבתך מעשנים, כדאי שיפסיקו לעשן, בגלל שבכל שלב שמפסיקים עישון, זה יכול להוריד את השכיחות של סרטן כיס השתן. המחלה הזאת הורגת הרבה מאוד אנשים, בייחוד במצב החודרני שלה, או כשזה כבר עובר לבלוטות, וכדאי מאוד לטפל בזה מוקדם ובצורה אגרסיבית.